שבנו ואני שמחה לצרף למשדר שלנו, הישר מתל אביב, את נעים עביד. שלום לך, לילה טוב. הגעת במיוחד מאקו עבורנו, תודה רבה. תודה רבה לכם שהערכתם אותי, ערב טוב לכולם ולכל הצופים. ואתה המנכ"ל של מרכז אייקאט, עמותת נייקאט. בוא תסביר על העמותה הזאת, שכרגע יש אצלכם 400 בני נוער, יהודים וערבים, שלומדים ביחד מה? 468 תלמידים בעצם, מבוגרים וצעירים כאחד, בני נוער שמגיעים לחוויה משותפת של טכנולוגיה, השפה המקצועית שלהם, האוניברסלית, שמחברת את כל העמים יחד. הם זוכים לקורס בקולנוע, בתלת מימד, דברים עדכניים, חדשים, וכל זה בתקווה למשוך אותם אלינו ולעבוד על הכלים המשותפים שלנו ולקשר בין העמים ובין התרבויות השונות. דברים מדהימים, מדהימים קורים שם ביניהם. ספר לנו איך נראים המפגשים האלה ביממות האחרונות, בעשרת הימים האחרונים, מאז שהתפרצה גם האלימות בערים המעורבות? כמובן שזה קשה מאוד היום, ויש פחד להורים לשלוח את הילדים וכל זה. אנחנו מנסים לשלוח מסר מרגיע עד כמה שאפשר. מגיעים ועדיין, הילדים לפעילות? עדיין מגיעים, לא באותה כמות ואותה רמה שהם מגיעים בקודם, כי קשה להם גם, תפעולית קצת קשה, פה הפגנות ושם מחסומים, אז זה קשה, אבל אנחנו לא מבטרים. אנחנו יודעים שיום אחרי זה אנחנו צריכים להיות שוב מוכנים לתת את הטוב ביותר לחברה הישראלית ולעמים וגם לכל האוכלוסיות, על מנת שיוכלו לבנות מחדש את מה את הנזק שנגרם בתקופה האחרונה. יש מי שהזעם והאלימות ברחובות הפתיע אותו. גם אותך? בהחלט, אנחנו בעצם הכי מופתעים. זו הייתה סתירת לחי לכל מי שעסק בחברה הישראלית משני המגזרים. לא לזה ציפינו, לא לזה עבדנו. מצד שני, הכתובת, איך שאמרו, הייתה על הקיר. אנחנו מודעים לזה שיש אלימות במגזר הערבי וגם במגזר היהודי. אנחנו מודעים היום למצב של הבני נוער, שהם בעצם מתעסקים יותר עם האקסטרים, עם הקיצוני ביותר. והמדיה הדיגיטלית שממש עוזרת להם, הטיק טוק, הרי מי בולט שם במדיה הדיגיטלית? רק מי שעושה דברים הכי משוגעים, הכי מטורפים. קיצוניים. קיצוניים, ואז הקיצוניים הם הכי בולטים. לצערי, 50,000 תושבים יש באקו. על מי שמענו בעצם? על כמה, אפילו לא אלפים, מאות, אולי 150, שהתפרעו ברחובות. והכי הפריע לי, שאת מי שראיתי ברחובות האלה, שתצפתי מהבית שלי, ראיתי בין 50 ל-150 בני נוער, בגילאים 13 עד 19, שעשו את עיקר המהומות, בשני הצדדים, בשני המגזרים דרך אגב. ואם יכלנו רק לתת להם את הכלים האחרים שאנחנו נותנים להם במרכז, אז יכלנו להגיע להרבה יותר דו-קיום והרבה דברות, ואולי לא נגיע גם לאלימות, כי יש להם כלים אחרים. ואתה יודע להסביר למה החבר'ה האלה מצאו את עצמם, אני מדברת על קטינים, כן? בתוך המהומות האלה, ולא בפעילויות כמו הפעילויות של העמותה שלך? תשמעי, אנחנו לא מצליחים להגיע לכל הבני נוער. המדינה לא תומכת. קודם כל, אין לנו תמיכה. כן, אנחנו כעמותות עובדים מרגישים לבד שם, אין לנו תמיכה לא מהממשלה, אנחנו נתמכים מתומכים, ואת יודעת מה? בעיקר מארצות הברית. הקהילה היהודית מבינה היום מה באמת עוזר לשני המגזרים להתקיים יחד, ומה יעשה לנו קצת שלום. אז אולי בקול של תקווה שמגיע מאקו, העיר הכי קולינרית והכי תיירותית והכי כיפית, שבאמת אנחנו צריכים להיזכר גם בימים הטובים, שהייתה כל הזמן ממש איכותית, כן התפרעו אנשים שם, ואנחנו צריכים להשמיע את הקול השפוי. כולם לא צריכים לקפוץ על המהומה ולהגיד, כן, היה שם מהומות, אז אנחנו צריכים להחרים, צריכים לא לתת יד. אז בואו נחשוב רגע, כמה ראינו אנשים שיצאו לרחובות, והילדים האלה, מה האופציות שיש להם היום? הבני נוער שיש לנו היום, מה הכלים שיש לו היום? הפייסבוק, האינסטגרם, כל הכלים החברתיים שבעצם, מה מראים? רק את הקיצוניות. תאמיני לי, 100 או 1,000 אנשים ידברו בקול שפוי, קשה מאוד להשמיע אותם היום. אתם עושים פעילות באמת שמקרבת לבבות, גם באמצעות טכנולוגיה, גם באמצעות אומנות. הילדים הבודדים שכן הגיעו בימים האלה לפעילות שלכם, מה השיח המכיל, המרפא שאתם מנסים להביא למפגשים האלה?
קודם כל יש לנו צוות מאוד מיומן משני המגזרים, שהוא מכיל אותם. ביל סטיקלנד, המייסד בארצות הברית של המרכזים האלה, אמר משהו מאוד חכם. Environment shapes people behavior. שהסביבה מאוד תומכת ואיכותית, אין סיכוי שיהיו התפרעויות, אין סיכוי שיהיה שיח אלים, אין סיכוי שיהיה משהו לא תקין. כן, הם מביעים את דעתם ואנחנו מעודדים אותם, וגם מראים להם את הכלים איך, על ידי אפילו מגשרים מקצועיים שיודעים לעשות את זה, אפילו עם בני הנוער, ונותנים את כל הכלים להגיד את מה שכואב להם ומה שמפריע להם, אבל בלי אלימות. אבל התהליך הזה, הצלחתי להעביר אותו ל-468 תלמידים בשנה, בסך הכל 4 שנים של פעילות, קרוב ל-1780 תלמידים, אבל האם אני לבד או כארגון בודד יכול לעשות את זה ברמה ארצית? אני אענה לך שזה לא. יהודים, ערבים, מי יותר חושש להגיע למפגשים האלה עכשיו? קודם כל, תמיד כל מה שמתנהל באיקט זה 50% ערבים, 50% יהודים, במטרה אחד, לתת להם תחושה שבטוחה ביחד. כי אי אפשר להגיד תחושה בטוחה ו-80%, 20%. אין כזה דבר. אין פעילות אצלנו שהיא לא משותפת, גם מבחינת הצוות וגם מבחינת המשתתפים. היום, בימים, בשבוע האחרון, היה קצת שונה. אז קיבלנו כל מי שהגיע למרכז, ואני לא יכול להגיד לך שפה יותר קשה או שם, כי זה היה מגוון. פעם הגיעו מהצד הזה, פעם מהצד הזה, וגם ביחד. וכל פעם מרגש אותי מחדש לראות לאיזה רמה הם מגיעים, כי כל הדאגה שלהם הייתה שהם לא מכירים את האחר. ואני רוצה להגיד לך, אין הרבה ארגונים שנותנים היום פלטפורמה לשותפות של ממש אמצעים לשבת ביחד ולהתנהל שעתיים שלוש בחלל סגור, שנותן להם את הכלים ואת הדרך לעבוד ביחד. זה בהתחלה מתקבל כמשהו מאוד זר, משהו לא צפוי, לא מקובל, אבל אחרי המפגש הרביעי זה מהפך שכל פעם קורה מחדש וכל פעם עם קבוצה אחרת, וזה מדהים לאן זה מגיע. זה מגיע לקשר אישי, לתקשורת, לדיבור, לחברים. במקרה הכי גרוע שיכול להיות, הם הופכים לאלה שמקבלים אחד את השני, שזה גם טוב וזה גם מכיל. ואני יכול להבטיח רק דבר אחד, בין 1780 תלמידים שעברו באיקט, אחד מהם לא היה ברחוב, אחד מהם לא נוכח בהתפרעויות האלה, כי לאלה שהיו, היה להם, הציעו להם אופציה אחרת, וזכו לאופציות אחרות וכלים אחרים להתמודד גם עם הנושאים הקשים. ואני לא מתיימר להגיד שאין נושאים קשים, יש באמת הרבה נושאים שצריך לעבור עליהם בקהילה ולהבין אותם. נעים עביד, תודה רבה לך על התזכורת הזאת, על התהליך החינוכי ועל זה שאפשר גם בתנאים קשים. תודה רבה לך, לילה טוב. תודה רבה לכם.